וכך נתחיל להתקדם. קודם כל, כמובן, אנחנו שניים, אנחנו בעצם שלושה באולפן היום. משה ספוז'ניקוב, מוישה הנצחי, שכולנו מכירים אותו, והוא ישגיח על השידור. לכן, זו כבר התחלה טובה. ונורית אופיר. נורית אופיר היא המפיקה של המשדר הזה, וזהו משדר בין שעתיים, שחשבנו, יד על הלב, חשבנו לעשות אותו משדר חג נחמד וטוב, להביא ענייני רפואה, פריצות דרך, דברים מצחיקים, פריצות דרך, טכנולוגיות, כל הדברים האהובים. מפני שיומן השבוע יצא לחופשה, וענה דודוב ביקשה קצת שמח, צודקת. אבל מה לעשות, מה לעשות? אין לנו שליטה על האירועים, וישנם אירועים עצומים שמתרחשים ממש בדקות אלה. לא אצלנו, לא אצלנו, תתפלו, שם, בחצי האי הקוריאני. אבל אלה אירועים חמורים ביותר, אולי החמורים ביותר, מאז משבר הטילים הקובני ב-1962, באוקטובר. עד כדי כך, חבורה של משוגעים ואנשים ו... אתם יודעים, הרבה מאוד מלחמות מתחילות ככה. אנחנו מקווים, מאוד מקווים ששום דבר לא יקרה, אבל חייבים לדבר על זה. אז אנחנו, קודם כל אני מתנצל על זה, נשלב, הועיל ויש לנו שעתיים, נשלב גם דברים נחמדים, הבאתי מוזיקה, נראה לפי התפתחות העניינים. בינתיים אני מוקף טלוויזיות, יש לי כאן את סקאי ואת פרנס ואן קאטר, ויש לי כאן את ה-BBC, ואם יש צורך נכניס גם את פוקס, ויש לי כאן מחשב עם הניו יורק טיימס, ויש לי עוד מחשב עם, עם הפרסומות. לא חסרה לנו כאן תקשורת, ממש לא חסרה. נתחיל כרגיל, נתחיל נאמר עמודי השער, העניינים המרכזיים ב-10-11 מן העיתונים החשובים בעולם. ממש בשעות האחרונות נקבל תמונה גלובלית ונתקדם. אז אני כבר בהערה מתודית נאמר, אומר לכם שכל תחנות הטלוויזיה וכל העיתונים, כמעט כל העיתונים החשובים בעולם בוודאי, מדברים על המשבר בצפון קוריאה. זה משבר מסוכן מאוד, זה מפני שלא מכירים את הנפשות הפועלות, וצד אחד לא מכיר את הצד השני, וזה מקור להתפתחויות רעות ביותר. כולם עוסקים בזה. אז זאת הערה ראשונה. עכשיו אני רוצה להתחיל לעבור, לא נחזור על אותה ידיעה פעם אחרי פעם, אבל נתחיל בניו יורק טיימס, נקודת המוצא שלנו. ובכן, רוסיה וסין עוקבות בדאגה, דאגה רבה, אחר דרום קוריאה וארצות הברית המגנות בגלוי את התנהלותה של צפון קוריאה. הן כועסות, צפון קוריאה בינתיים, הבחור הצעיר הזה, קים ג'ונג אום, הוא כולו בן 30, נולד או ב-1983 או ב-1984, אפילו זה לא ברור. איש מסתורין, מדינת מסתורין, הוא מתנהג כמו מטורף. אז אי אפשר לדעת, ורוסיה וסין גם בדאגה גדולה. הטרמונים המשותפים שביניהן נמשכים בין דרום קוריאה לארצות הברית. כאן אני רוצה להכניס עוד נתון. ארצות הברית הביאה, הטיסה מן המערב התיכון שני מפציצי B2, המפציצים החמקניים האלה. רק שתהיו בתמונה, המפציצים האלה לא נוחתים לא בדרום קוריאה ולא באירופה, הם נוחתים אך ורק בבסיס שלהם במערב התיכון, הם מתודלקים באוויר, הם כל כך סודיים. הביאו אותם באור יום כדי להראות את המפלצות המאוד לא נחמדות האלה. כשהמצב הוא דליק, דרום קוריאה, הנשיאה היא בקושי בת שבועיים שם, חסרת ניסיון. בסין הנשיא הוא גם עניין של שבועיים, גם הוא חסר ניסיון כנשיא. על קים ג'ונג אום לא צריך להוסיף מילה מיותר, אף אחד לא יודע מה, מו, איך הדברים מתנהלים, איך מתקבלות שם החלטות. אז על הרקע הזה באים האמריקנים ומכניסים את שני המפציצים האלה. זה לא סיפור של מה בכך, גם להם אולי יש חלק במה שקורה כאן. עכשיו, ידיעה נוספת בניו יורק טיימס, המשרד להגנת הסביבה של סין קובע, זה המשרד להגנת הסביבה של סין, לא של ארצות הברית, כי ב-2011, עברו מאז 3 שנים או 2.5 שנים, נזקי הזיהום לאורך חופי סין מגיעים לנזקים ש... נגרמים כתוצאה ממה שיעלה לנקות ופריצות
פגיעה בדגה ופגיעה בסביבה, יש קלקולציות, יש חישובים, מגיעים ל-230 מיליארד דולר, שזה 3.5% מהתוצר המקומי הגולמי של סין. זה הרבה הרבה מאוד כסף. בואו נעבור ליפן, ג'פן טיימס, כמובן שיפן מאוד מאוד מודאגת ממה ש... מאוד מודאגת ממה שקורה בקוריאה, וזה בראש הרשימה. אבל היא מוסיפה לזה ידיעה נוספת, איראן, צפון קוריאה וסוריה, מה שנקרא הפיינה משפוחה. הם חסמו באום הצעה לרגולציה של סחר הנשק בעולם. בעולם הרי מתנהל סחר נשק בהיקף של עשרות מיליארדים, וזהו להוציא תיירות, זהו יכול להיות אחד מענפי ההכנסה הגדולים ביותר של יצרניות נשק גדולות. אגב, אנחנו אחת מיצרניות הנשק הגדולות בעולם. אז בא האום בפעם ראשונה מאז אמנת ג'נבה של 1925, בא ואומר, בואו נעשה רגולציה גם על מכירות נשק. יש רעיון, יש בזה היגיון, אבל איראן, צפון קוריאה וסוריה לא רוצות לשמוע על זה. סוריה, יש נציג שעדיין מייצג את סוריה באום, אבל אתם יודעים שבליגה הערבית זה כבר התחלף, לך תדע, לך תדע. עוד ידיעה מהג'פן טיימס, הבוקר, החודש, סליחה, החלו נסיעות מבחן נרחבות במכונית פז'ו, המכונית הפז'ו החדשה, ההיברידית אוויר. צריך להסביר מה מדובר. הצרפתים אולי לא אוהבים לעבוד, אבל יש להם ממציאים, ראשים מבריקים שלא יאומן. מה המכונית הזאת עושה? במקום שיש שם מנוע חשמלי עם מנוע בנזין שאחד תומך בשני, יש שם מיכל גדול של מיכל פלדה שמכיל ניטרוגן. ובכל פעם שהמכונית עוצרת, אנחנו הרי בלי סוף במכונית, בייחוד בעיר, ברמזור, אנחנו בולמים, אנחנו מעיטים. כל העתה כזאת, כל בלמה כזאת, זה המון המון כוח. הכוח הזה ננחץ לתוך המיכל. הניטרוגן נלחץ וצובר אנרגיה. כשהמכונית פורצת קדימה, היא פורצת דרך מיכל האוויר. מיכל האוויר הזה לא יכול להניע את המכונית אלא כמה מאות מטרים. אבל קורים שני דברים. הדבר הראשון הוא, כשהמנוע, מנוע הבנזין, הכל עושה המחשב באופן אוטומטי, מנוע הבנזין נכנס לפעולה, המכונית כבר בנסיעה. אז צריכת הדלק הרבה הרבה יותר נמוכה. והדבר השני, בנסיעה בעיר, שנוסעים ועוצרים, נוסעים ועוצרים, נוסעים ועוצרים, אז המיכל כל הזמן מתמלא אוויר, כמעט שאין צורך בדלק. התוצאה היא שאפשר למכור מכונית היברידית אוויר כזאת. היא תימחר בעוד 4 שנים. היא נמצאת כבר עכשיו בתערוכה בז'נבה. אבל התוצאה היא שהמכונית הזאת תהיה הרבה יותר זולה, ומכונית היברידית חשמלית. והיא תגיע, הם אומרים היצרנים, למינימום של 34 קילומטרים לליטר. זה הרבה מאוד, הרבה מאוד. זאת אומרת, עם מיכל של 10 ליטר, אפשר לנסוע 340 קילומטר, מיכל של 20 ליטר, 680, זה פנטסטי. בואו נעבור ל-Christian Science Monitor. ה-Christian Science Monitor, עיתון של אנשים חכמים, אולי החכמים ביותר באמריקה, והוא מתייחס למשבר בצפון קוריאה, משבר הטילים, עם התגובות של ארצות הברית, שכמובן אומרות, אנחנו לא נעבור על זה לסדר היום. הנה, אני מסתכל תחנות טלוויזיה, צפון קוריאה, והבחור הקטן הזה עומד, מוחא כפיים, כולם עומדים, מוחאים כפיים בצייתנות, ומפגנים. עכשיו, אומר ה-Christian Science Monitor, הוא ניתק את הקו החם עם דרום קוריאה. הוא כבר נתן הוראה לכוחות הטילים שלו לכוון טילים על ארצות הברית. על ארצות הברית, עם ראשי נפץ, הכל, הוא מוכן כבר לעשות הכל. מה אם הוא לא מבלף? שואל ה-Christian Science Monitor. עכשיו, אתה, אדוני ברק אובמה, אתה לא רק הנשיא, לפי החוקה אתה גם מפקד העליון של הצבא. אתה אחראי לביטחונם של 315 מיליון אמריקנים, עזוב את יתר העולם. אתה יכול לקחת סיכון? אתה יודע עם מי אתה מתעסק? אז הם שאלו מומחים,
המומחים, התשובה שלהם הייתה מאוד לקונית, כנראה קשורים לפנטגון. היא הייתה השעות הראשונות, אם הוא יפתח באש, השעות הראשונות יהיו מאוד מאוד מגעילות. כל אחד יבין מזה מה שהוא רוצה. ועוד ידיעה בקריסטיאן סיינס מוניטור, 100 ימים אחרי הטבח בניוטאון, קונטיקט, אובמה טוען לא מאוחר להעביר את הדחיקה בקונגרס להגבלת מכירת נשק וכן הלאה וכן הלאה. אבל אומר הקריסטיאן סיינס מוניטור, באמת? נכון? אני לא יודע. יש לנו עוד המון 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 עיתונים, אבל עכשיו אני אפנה לנורית, אולי את יכולה להתקשר לפרופסור גלבוע, כדי להכין אותו לשידור. אני בינתיים אעבור לטלגרף של הבוקר, הכל מהבוקר. יש לנו בעמוד השער צילום מפחיד, ממש צילום מבהיל. מה רואים בצילום? ילד סורי בן 8. נמצא או בחלב או באיזה עיר אחרת, הכל הריסות, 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 הריסות. אתה ראית את הצילום הזה, מוישה? לא, ראית אותו, נורית? לא, אני אספר לכם. ילד בן 8. סיגריה ביד וקלצ'ניקוב תלוי עליו. הקלצ'ניקוב גבוה ממנו פי שניים. הוא כבר הוא נמצא שם, הוא כבר יודע להרוג, הוא כבר יודע להשן. איזה צילום, הצילום הזה, עוד תראו אותו אצלנו בעיתונים. עוד תראו אותו. ועוד קריקטורה נדבר עליה יותר מאוחר, כי בינתיים נורית מעוטטת לי שפרופסור איתן גלבוע על הקו. פרופסור גלבוע, שלום לך. שלום, בוקר טוב איתך. אני רוצה קודם כל להציג אותך כאילו שצריך, אבל אני בכל זאת אציג אותך למאזינים. פרופסור גלבוע הוא מומחה לארצות הברית ועומד בראש המרכז לתקשורת בינלאומית באוניברסיטת בר אילן. ולא שמעת יחד איתי, לך אני בוודאי לא צריך לספר, שאובמה הוא גם המפקד העליון של הצבא, זאת החוקה. בהחלט. ואני גם את זה לא צריך לספר לך, איך פרצה מלחמת העולם השנייה, הראשונה. גם השנייה, אבל גם הראשונה. זה מאיים, זה עושה תמרון, זה עושה צעד, זה מאיים, זה עושה עוד צעד, ואחר כך כבר אי אפשר לסגת. מה קורה כאן? כן, בוודאי שלפנינו משבר והסלמות והרבה איומים, ויש חשש גדול מאוד שמרוב זה שלא מתכוונים, בסוף תפרוץ מלחמה. וזאת תהיה מלחמה מאוד בעייתית. כל אחד מוסיף משהו לאיומים ולהסלמות. אפשר להבין את קים ג'ונג אום, בפני שהוא בלחץ גם בתוך צפון קוריאה, מתוך הצבא שלו, וגם מחוץ לקוריאה. הוא עשה ניסוי בטילים ארוכי טווח בדצמבר 2012, ניסוי גרעיני רק בחודש האחרון, הוא חטף גינויים גם מסין, שהיא התומכת, המדינה התומכת העיקרית שלו. אבל פרופסור גלבוע, אנחנו לא יודעים שכרגע יש לו כבר פצצות על טילים, זה שני דברים שונים. נכון. המומחים אומרים שאין לו, אבל אני חושב שהחשש הגדול זה לא מההתרברבות שלו שיכול לפגוע בערים בארצות הברית, אלא מכך שיתקיף באמת את דרום קוריאה. ואז זה מלחמה גדולה. הזכרת מקודם שארצות הברית הגיבה בשיגור מטוסים B2, שני מטוסי B2 ו-B52, הם כולם נושאי פצצות אטום, והסיבה שהם נשלחו לשם זה הגל אמר, שר הגנה החדש לארצות הברית, אמר שזה חלק מהתרגילים שאמריקאים ודרום קוריאנים עושים החל מתחילת מרץ, שגם תסכלו במידה רבה את צפון קוריאה. הוא אמר שהם שלחו את המטוסים האלה כדי במשימה דיפלומטית, בפני שהם רוצים להרגיע את בנות בריתה של ארצות הברית, גם את צפון את דרום קוריאה וגם את יפן. אז לא נותר לי, פרופסור גלבוע, אלא להתווכח איתך. בוא נתווכח. אני לא יכול אלא לחזור על הדברים. כשצ'אק הייגל עבר את ועדות הקונגרס לאישור, ועדות הסנאט, שתו את דמו, אמרו שזה בגלל הלובי הישראלי, זה לא היה מדויק, כי הטענות המרכזיות היו ששיקול הדעת שלו לא טוב, וההופעה שלו בפני הוועדות לא הייתה טובה. עכשיו, אם הוא באמת נתן את ההוראה לשלוח B2 ו-B52 לתרגילי יום פתוחים על גבול צפון קוריאה, כשנשיאת קוריאה היא בת שבועיים, נשיא סין הוא בן שבועיים, ושם יושב מטורף, שאתה אולי לא מטורף, אבל אתה לא יודע איך מקבלים שם החלטות, זה מעשה חסר אחריות. תשמע, קודם כל, פעולה כזאת לא יכולה להתבצע בלי אישור שלו, וגם אישור של הנשיא, זה אובמה והוא. שנית, אני חושב שבאמת האמריקאים בלבלו פה את כל העולם, וגם אותנו מבלבלים.
מפני שמצד אחד אובמה בחר בהיגל שהוא בדלן ופייסן להיות שר הגנה שלו, הוא בחר בג'ון קרי שהוא גם פייסן, לא בדלן אבל פייסן, ואז כל העולם מניח שארצות הברית היא חלשה, לא מעוניינת להגן על האינטרסים שלה ועל האינטרסים של בנות ברית שלה, ואני חושב שאולי קים ג'ונג אום החליט שזאת ההזדמנות. כמו שאמרת, יש נשיאה חדשה בדרום קוריאה, ג'ין פינג, לא, ג'ין פינג זה נשיא סין, את פארק גואן יו, איי, אז יש בסין נשיא חדש, דרום קוריאה נשיא חדש, יש שני שרים לא מנוסים בענייני אחוז הביטחון בארצות הברית, והוא מרגיש חנוק, אז ההזדמנות ככה לאיים ולנסות להשיג איזה יתרונות לעצמו. כן, אבל אתה יודע, הדברים האלה עוד פעם, אני חוזר ואומר, חלק מהאחריות הזאת, אני מבין שאולי לא נוח לך עם זה, אבל חלק מהאחריות הזאת נופלת גם על ארצות הברית. לא היו צריכים לשלוח את המטוסים האלה, להבנתי, אבל מה... לא, אבל תשמע, זאת בדיוק הבעיה. תראה, ברגע שיש הסלמה, אז אם אתה לא עושה כלום, אז אתה מניח לצד השני להוביל. ואז כנראה שאובמה והגל החליטו, רגע, צריך לעשות לזה, לעצור את זה באיזושהי צורה. תראה, זה ברור שעל פי ההיגיון ששולט במערב, אם אני מסתכל על תגובות של ארצות הברית והתגובות של דרום קוריאה, הן לא מאמינות שמדובר בסכנה ממשית. אבל זאת הצרה, שאף אחד לא מאמין שזאת סכנה ממשית עד לירייה הראשונה. נכון, אתה... דרך אגב, אתה יודע שהבוקר יש אזור תעשייה משותף לצפון קוריאה ולדרום קוריאה. על קו הרוחב ה-38. נכון, זה קיי-סונג. אתה זוכר פעם את האזור התעשייה המשותף לנו ולפלסטינים? ודאי, ודאי. ארז, יש להם בדיוק כזה דבר. היום בבוקר הוא נפתח כרגיל. וזה אלפי אנשים שעוברים לצד השני. אבל מצד שני, את הקו החם, את הקו החם בין דרום קוריאה, הוא חתך קים ג'ונג אום. חתך. תראה, במצב כזה של אסקלציה והתלהמות, אז כל דבר הופך להיות משמעותי. אז אני מסכים איתך ששיגור הביטו האלה זה הוסיף שמן למדורה. מצד שני, תחשוב על זה, אתה בעצמך הגדרת את קים ג'ונג אום כבן אדם לא יציב אולי, והוא מסוכן. החשש, אני אומר עוד פעם, החשש הוא לא משיגור טילים גרעיניים אל ארצות הברית עצמה, לפחות כל המומחים חושבים שלצפון קוריאה אין עדיין את היכולת הזאת, הבעיה זה התקפה שלהם על דרום קוריאה, ולכן ארצות הברית חשה שהיא צריכה לעשות משהו להרגיע את האזור וגם ללחוץ על קים ג'ונג אום. אבל בוא נלך לסנריו היותר קשה. הלו סייגון נמצאת ממש על קו הרוחב ה-38. אתה אומר על סאול. על סאול, סליחה. אני אמרתי סייגון. סאול. אתה רואה, זה טעות פרוידיאנית. נכון. עכשיו, אם צפון קוריאה תתחיל לתקוף את סאול, ארצות הברית מה תעשה? היא תעבור לנשק, תעבור לניסיון להשמיד את המאגרים הגרעיניים, או את המעבדות, או את הלא יודע מה, שיש לצפון קוריאה בנושא הזה? קודם כל, אתה יודע, אני הייתי לא מזמן בדרום קוריאה, והייתי קרוב מאוד לגבול שם. אתה מסתכל על הגבול, הגבול די שקט. אבל יש חשש כל הזמן, שיום אחד הצבא הצפון קוריאני הוא עצום, הוא יתחיל לראות את כל הטילים שיש לו לטווחים בינוניים, והוא הורס את כל סאול ועוד איזה חצי מדרום קוריאה. אז זה החשש. אני חושב שמה שארצות הברית אומרת זה שאם צפון קוריאה תתקיף את דרום קוריאה, אז כן, היא תותקף בצורה מסיבית. יכול להיות שאפילו נגדה אפילו נשק גרעיני, וזה יחסלו את העניין. הם מדברים במושגים כאלה, והשיגור המטוסים, הביטו האלה שהפכו להיות שנויים במחלוקת גם בשיחה שלנו, זה חלק מהעניין. למעשה ארצות הברית אומרת לצפון קוריאה, אם תתקיפו את דרום קוריאה ותנסו לפגוע באנושות, אנחנו נשמיד אתכם בנשק גרעיני, הנה יש לנו מטוסים באוויר שכבר יכולים לעשות את זה. אבל אתה, כאן אנחנו עוד מעט ניפרד, אבל אני חייב עוד פעם לומר לך, בזמן מלחמת קוריאה ב-1950, נכון. כשמקארתור בניגוד לתביעתו של טרומן, התקרב לילו, שהוא הנהר שמפריד בין סין, לבין קוריאה, אז הסינים נכנסו פנימה. איך אתה יכול לערוב לכך שארצות הברית תתקוף את צפון קוריאה וסין לא תתערב? תשמע, אתה רוצה כבר את האנלוגיה עד הסוף, אלו, מקארתור הציע גם להשתמש בנשק גרעיני נגד סין. לכן הוא הדיח אותו, טרומן, נכון. ולכן הוא הדיח אותו. כן. תשמע, אי אפשר לו לעשות את כל הספקולציות האלה. אני אומר, מה ארצות הברית רוצה? ארצות הברית רוצה להנמיך את הלהבות, היא רוצה שהמשבר הזה יסתיים. טוב. היא רוצה שצפון קוריאה תחזור לשיחות עם שש המדינות על הנושא הגרעין שלה, זה מה שהיא רוצה. וכל הפעולות שלה כרגע מיועדות
להשיג את המטרה הזאת, גם להרתיע את צפון קוריאה מכל מיני מעשים בלתי אחראים, וגם מצד שני להנמיך את הלהבות. זה שני דברים שסותרים אחד את השני בשלב הזה, ובאמת אני חושב שהסכנה היא בכך שאף אחד לא רוצה שם מלחמה. צפון קוריאה לא רוצה מלחמה, כי יודעת שאם היא תתחיל במלחמה היא תחוסל, המשטר שם יחוסל. המשטר פועל הרבה מאוד כרגע מאיזה פרנויה שכולם לוחצים אותו, כולל סין מבחינתם, ולכן הוא צריך להשמיע את כל ההצהרות המתלהמות האלה כדי להגן על עצמו. זו פרשה של שרידות ממשל בעיניהם, ולכן אף אחד לא מאמין שיצא מזה משהו, שזה רק הכל זה רק הצהרות. אבל אנחנו כבר יודעים, ובזה אנחנו רואים סכנה, שהצהרות האלה, מישהו שם ילחץ על איזה כפתור, גפרו לך, כן, זאת הבעיה. פרופסור איתן גלבוע, תודה רבה לך, שבת שלום, מועדים לשמחה. תודה רבה, חג שמח, בוקר טוב. חג שמח. אנחנו נתקדם עם סקירת העיתונים שלנו, ונתבונן כאן, לא סיימתי עם הטלגרף, מופיע הבוקר בטלגרף קריקטורה. היא עוד תגרום להרבה הרבה סקנדלים, אני מבטיח לכם. מה היא הקריקטורה? מראים משרד של ה-Homeland Security, המנהל להגנת המולדת, ומביאים איזה עובד להשמדת מזיקים, מפני שהמשרד נגוע בכל מיני מזיקים, ושיבוא לזהות אותם. בצד רואים אכבר קטן עם זקן. אכבר עם הזקן, והעובד אומר לאיש המשרד להגנת המולדת, שמע, זה אכבר קיצוני. אתה יודע, מהקיצונים עם רמז כמובן לאסלאם הרדיקלי, ומהם אי אפשר להיפטר. זאת הקריקטורה. טובה, לא טובה, תצחקו, תבכו, שמח יצא ממנה, אני אומר לכם. עכשיו בואו נעבור לדרום קוריאה, ג'ונג אנג דיילי, בעקבות תמרוני הירי בדרום קוריאה, ששני המפציצים החמקנים, קים ג'ונג, כבר הורה לצבא להתכונן לשלוח טילים וכן הלאה וכן הלאה. מה שמעניין בידיעה הזאת, שהג'ונג אנג דיילי, הוא מופיע באנגלית כמובן בדרום קוריאה, אבל הוא אחד החשובים שמופיע שם, כבר רומז לכך שארצות הברית שפכה בנזין על הלהבות, ולא הייתה צריכה לעשות את זה, אולי. למרות שהכוונה הייתה, כמו ששמענו מפרופסור גלבוע, להראות תמיכה בבעלות ברית, לא בטוח ששיקול הדעת הזה היה כל כך נכון. האינדפנדנט, רוסיה מזהירה כי המתח בין צפון קוריאה ודרום קוריאה יוצא משליטה. ופרווז מושרף, נשיא פקיסטן לשעבר, רוצה לחזור, הוא נפגש עם עורכי דין במסגרת מסע הבחירות שלו, אחד מעורכי הדין התעצבן עליו, הוא לא היה כזה סובלני כשהוא היה נשיא, וזרק עליו נעל. נו, היום זורקים נעליים. למונד, צפון קוריאה מכריזה על מצב מלחמה עם הדרום, דיברנו על זה. עכשיו לפרנסואה מיטראן, האיש של ה-75% מס על העשירים, הייתה הופעה בטלוויזיה, ושאלו אותו שאלות, והוא היה חלש מאוד, חלש מאוד. הסקרים לא מחמיאים לו, ועכשיו הוא עוד יותר יורד בסקרים. וחוץ מזה, יש כאן ידיעה על חילוקי דעות קשים באום, בעניין האמנה לפיקוח על מחירות נשק בעולם. גם צרפת היא אחת מיצניות הנשק הגדולות. הגדולות. טוב, יש לנו, עוד לא סיימנו, אבל כמה אפשר להמשיך בזה? יש לנו ככה, נשמע אולי איזה שיר נחמד כזה. אחר כך נשמע פרסומות. יש לנו, מוישה? יש. ואחר כך נחזור לענייננו קצת בדברים אחרים, נשמור חלק מהעיתונים אולי לשעה הבאה, כי עוד פעם אני מזכיר למאזינים שהצטרפו אלינו בדקות האחרונות, אנחנו בשידור עד שעתיים, יומן השבוע עם ענה דודוב יצא לחופשה, אז אנחנו ממלאים מקום. השיר שנשמע, נתחיל בו, הוא כזה, אני צריך להסתכל. ישנה זמרת, הייתה רוז, השם שלה היה רוז. תנו לי להסתכל בדיסקט עצמו לראות בתקליטור. מרפי, רוז מרפי, זה היה השם שלה. היא כבר לא בחיים היום, ו היא הייתה זמרת שלא, לא התפרסמה בעולם, אבל בארצות הברית הייתה ידועה. יש לה קול של תינוקת בת 5, כשרואים את הצילום שלה לא מאמינים, היא ענקית, היא גדולת ממדים, עם חזה ענק והכל. והיא התאפיינה בזה שהייתה לה קבוצה של שירים מאוד, מאוד יפים,
היא הייתה מנגנת אותם על הפסנתר. למרגלותיה היו שני לוחות עץ, והיא הייתה מקישה בהם, מנקשת, מנגנת ושרה. את כל זה היא עשתה, איך אומרים, צוזמן, ביחד. ואחד השירים הכי מפורסמים שלה הוא שיר שבו, שנקרא הקו תפוס. הקו תפוס שבו היא מצלצלת לאהוב שלה, איזה פורטוריקני שכנראה כבר יש לו מישהי אחרת, אז אומרים לה שהקו הוא ביזי, הקו הוא, הוא תפוס. זה היה השיר שפרסם אותה בארצות הברית, אבל לא בעולם. אני השמעתי את השיר הזה לפני שנתיים, שלוש, ואני לא מפסיק מאז לקבל בקשות ממאזינים, תשמיע לנו את השיר הזה עוד פעם. אז הנה אני משמיע לכם. מרפי, רוז מרפי, בהקלטה שמשהו בסביבות 70 שנה, הקו תפוס. I put a nickel in the telephone, dial my baby's number, got a busy line. Each time I tried I got a busy tone, not my baby's number, just a busy line. Called his uncle in Jamaica, left a message with the baker, even checked the number in the telephone book. Got so awfully, awfully worried, to my baby's house I hurried. When I looked inside, the phone was off the hook. And as I walked up to my baby then, I got my baby's number. He was busy in the parlor doing fine, busy kissing someone else, while I was keeping busy, getting a busy line. זה אלון גל. רק השבוע באוטו דיפו קונים ב-300 שקלים ממגוון המוצרים לרכב ומקבלים 100 שקלים לקנייה הבאה או לקנייה באייס. אוטו דיפו, לנהוג בראש שקט. כפוף לתנאי המבצע. הוצאת כנרת זמורה ביטן גאה להודיע על צאת ספרו של אהרון אפלפלד, אבי ואימי. סיפור אישי, יהודי מאוד ואוניברסלי כאחד. אבי ואימי, יצירת מופת מהפנטת של אהרון אפלפלד, אחד מגדולי הסופרים בימינו. קחו לכם יום חופש, תנו לכיף לשלוט, יש רק מקום אחד גדול בו קורות החוויות. בפסח כל המתקנים, כל ההופעות וכל הכוכבים בכרטיס אחד. סוף המרוץ, רומן חדש ומרתק מאת מישקה בן דוד. בשפה עשירה, מישקה בן דוד יוצר מרקם ייחודי של רומנטיקה וגבריות. סוף המרוץ הוא שילוב מלהיב של תיאורי אהבה ומרוצי סוסים, המעניק לקוראים חוויית קריאה מרגשת ומפתיעה. סוף המרוץ, מאת מישקה בן דוד, זוכה פרס ראש הממשלה לספרות ומחבר רב המחר תחנה סופית אלג'יר. חדש בחנויות הספרים.
היי, זה אלון גל. זוכרים? רק השבוע באייס קונים ממגוון מערכות הגינה ומקבלים הנחה של 400 שקלים במקום. אייס, עושים זאת בהצלחה. כפוף לתנאי המבצע. אמא, לאן נעלמת? אבא אמר שלא ישנת כל הלילה בגלל הספר החדש של יד שוהם. נכון מעולה? לא ידעתי שאת אוהבת מתח, יפה לך. עיר מקלט, רב המחר החדש של יעד שואם. עיר מקלט, ספר על הצד האפל של העיר הלבנה. רשת ב', יש לנו עוד 26 דקות, בואו נעבור עכשיו לדברים אחרים לגמרי. נעזוב את זה בשעה השנייה, אחרי חדשות 10. עוד פעם נתחיל יומן, יש לנו כמובן המשבר הטילים בין צפון קוריאה לארצות הברית הוא לא דבר של מה בכך וחייבים לדון בו. ויהיו לנו אנשים נוספים שיביאו דעה, נעבור גם לשכנתנו הגדולה מצרים, גם שם המצב רחוק מלהשביע רצון, והדברים האחרים. אבל עכשיו כמה וכמה ענייני רפואה. אז אני לא יודע עד כמה זה הגיע לתקשורת כאן, אבל מזה כמה ימים שיש מקור גדול לדאגה שעליו מדבר ארגון הבריאות העולמי, והוא הופעה מחודשת של וירוס הסארס, אם אתם זוכרים, לפני 10 שנים הוא התחיל בהונג קונג. זה וירוס קטלני ביותר, ורוב האנשים שנפגעים בו מתים. אגב, כל המחלות הווירליות האלה, התוצאה הסופית, תוצאת המוות, באה מפני ש אי אפשר לנשום. הריאות נסתמות, ואין אוויר, ו... המוות הוא מוות ביסורים גדולים, זה מוות למעשה בחנק. ובסדר, הצליחו לבודד את הנגיף הזה, אבל זה נגיף מאוד מאוד אלים, ואכן מדובר בווריאנט שלו שהופיע בערב הסעודית, כאן במזרח התיכון, בערב הסעודית. הוא פגע עד כה ב-17 אנשים, הרג 11 מהם. זאת אומרת, זה אחוז קטילה מרשים ביותר, מפחיד. עכשיו, בינתיים ארגון הבריאות העולמי לא בא ואומר בדיקות בנמלי התעופה וכל הדברים האלה, וכל אדם שהגיע מערב הסעודית מיד לבודד אותו. אבל יש מקרה אחד של תייר בריטי שהגיע מערב הסעודית עם הסארס הזה ומת בבריטניה, בבית החולים, הוא מת. אז זה לא סיפור של מה בכך, אם כי עדיין, שוב, ארגון הבריאות העולמי לא רוצה לזרוע פאניקה. אלא מה? בהונג קונג, ששם פרצה מחלת הסארס לפני 10 שנים, ובסין, לא לוקחים שום סיכון, למרות שאין שום מקרה של סארס, לא בהונג קונג ולא בסין. שם כבר מתחילים להכין את הצוותים בבתי החולים, איך להתמודד עם המחלה, איך לזהות אותה עם המכשירים האלה בכניסות לנמלי תעופה. עוד לא הפעילו אותם, אבל הם כבר מוכנים בכל רגע. מושיטים אליך מכשיר, רואים שהחום שלך לא תקין, יא חביבי, אתה בהסגר. הסגר היא מילה יפה, קרנטינה, אבל אתה בעצם במעצר, מבודד. זה סיפור לא, לא, לא נחמד. בואו נתקדם ונראה, יש לנו כאן גם, מה אני יכול לעשות? רציתם רפואה? קיבלתם רפואה. יש סוג חדש של שחפת, הוא לא כל כך חדש, אבל לא רבים יודעים עליו, כי רבים מאיתנו חושבים בתום לב שהשחפת היא מחלה שהודברה בעזרת אנטיביוטיקה. אז היא הודברה בעזרת אנטיביוטיקה לתקופה מסוימת, אבל כבר מזה 10 שנים ומעלה, לאט לאט מתפתח זן חדש של מתגים, של חיידקים. שחפת היא לא מחלה ויראלית, אלא מחלה חיידקית, והוא נקרא XDR-TB, שעמיד בפני כל סוגי האנטיביוטיקה. למעשה, כמעט ואין תרופה שיכולה להתמודד איתה. ועכשיו זה הגיע גם לאוסטרליה. באוסטרליה הגיעה תיירת, היא באה מדרו, שבפפואה נוגיניה, גיניה החדשה, והיא באה כתיירת ב-2012, אבל מיד היא הובחנה עם שחפת. אוסטרליה, מדינה מסודרת, היא נכנסה לבית החולים, וטיפלו בה וטיפלו בה, ולפני שבועיים היא מתה. לא עזר שום דבר. המתג הזה בז לכל סוגי התרופות. אז עכשיו מתעורר באוסטרליה ויכוח גדול לגבי אישור כניסת מאגרים. אז כמובן מדברים על מאגרים חולים, ולא, אוסטרליה הייתה פעם מדינה מאוד גזענית, היה בה בתקופה שקדמה למלחמת העולם השנייה וקצת אחריה, מה שנקרא חוק
ההגירה או נגד האנטי הגירה צהובה, הם השתמשו במילה הזאת, לא להתיר לאנשים האלה להיכנס לאוסטרליה. זה לא המצב היום, אבל באים ומדברים, תראו, אנחנו מביאים אנשים ממדינות העולם השלישי, חלקם חולים, והם מביאים איתם את השחפת הזאת, שבסוף תעבור גם אלינו, מה נעשה? מה נעשה? אז רק תביאו בחשבון שיש גם שחפת כזאת שאין לה תרופה, אין. אין, כמו בימים של תומאס מן והרקסמים, עם הנס קסטרופ, זוכרים? עכשיו סיפור אחר, רפואה, פסיכולוגיה, זה מה שנקרא stress of cancer scare. יש לנו היום או לחץ נפשי מאימת הסרטן. לא הסרטן, אלא אימת הסרטן, הפחד מהסרטן. אז יש לנו היום מכשירים נפלאים, מכשירים רפואיים שרמת הדיוק שלהם והבחנה היא יותר מדי טובה. למה הכוונה יותר מדי טובה? ממוגרמות ממוחשבות ועוד ועוד. מכשירים שקונות קליניקות פרטיות, זה עולה הרבה מאוד כסף. ואז הם, כדי להחזיר את ההשקעות, הם פונים בפרסומים בעיתונות לנשים צעירות, תבואו, תבדקו, תבדקו אם יש לכם סרטן השד או אין לכם. עכשיו, מדינות לא יכולות להרשות לעצמם את ההוצאות הכבירות האלה, אז יש סטטיסטיקה שאומרת מגיל מסוים, מגיל 50 ומעלה וכן הלאה וכן הלאה, בודקים, ואם יש היסטוריה משפחתית של סרטן השד, אז זכאים לעוד בדיקה, וכל מיני דברים מן הסוג הזה. אבל כאן, באים המכונים, באה אישה צעירה, בשנות ה-30 לחייה, ואומרים, או, גילינו תאי סרטן, הם באמת גילו תאי סרטן בשד. אלא מה? תאי סרטן, אלה דברים שנמצאים בכל אחד ואחד מאיתנו, ותאי המערכת החיסונית, הטיסלס ותאים אחרים, מחסלים אותם, זה תהליך טבעי, והאישה היא במילים אחרות לגמרי לגמרי בריאה. אבל עכשיו, אחרי שנתנו לה את מה שנקרא false alarm, ההזהרה הלא נכונה הזאת המזויפת, היא כבר חיה בגהנום, החיים שלה כבר הפכו לגהנום, אז היא הולכת לעוד בדיקה ועוד בדיקה ועוד בדיקה, ואומרים לה, גברת, את בריאה לגמרי, תרגעי, אבל היא לא נרגעת, ועשו בדיקה פסיכולוגית, לקחו כמה מאות נשים שקיבלו איזשהו איתות מזויף, ונשים שבכלל לא עברו בדיקות, והסתבר שאנשים שקיבלו איתות מזויף במשך 3 שנים אחרי ההודעה הלא נכונה, ולמרות 1001 בדיקות חוזרות, כשהן בריאות לגמרי, החיים שלהם לא אותם חיים. אז זה גם דבר לא נחמד באופן מיוחד. סיפור אחר מביא אותנו ל-International Herald Tribune של יום חמישי. יש שם שם המדור, זה הניו יורק טיימס הגלובלי. מדור בענייני בריאות ודברים כאלה, והוא מדבר על כך שישנה עכשיו בדיקה לסרטן הפרוסטטה, סרטן ההרמונית, בדיקה מאוד מאוד מתוחכמת שהיא מגיעה לשוק, והיא תסייע לוודא את הבדיקה הקיימת היום, ה-PSA, בדיקת דם היא בסדר, אבל היא לא לגמרי, לגמרי אפשר, לא תמיד אפשר לסמוך עליה. ומה שלא טוב ב-PSA, שלפעמים היא באה ואומרת לאותו גבר שנבדק, פרוסטטה, גברים, יש לך סרטן בהרמונית. ואז חוזר אותו סיפור, כמו בסרטן השד. למרות שלפעמים הבדיקה לא נכונה, ובדיקה חוזרת מראה שאותו גבר בריא לגמרי, החיים שלו כבר הפכו לגיהנום. מפני שהוא כבר חי בצל הסרטן. אז הבדיקה החדישה הזאת, קודם כל היא הרבה יותר מדויקת, והיא תציל מאמינים הרבה מאוד, עשרות אלפי גברים בשנה, מבדיקות ביופסיות לא נחוצות, וניתוחים לא נחוצים, והקרנות לא נחוצות. ואם הגילוי יהיה נכון, היא תתפוס אותו בזמן. אז תולים תקווה מאוד מאוד גדולה בכך שאותה בדיקה מיושנת, ה-PSA, תסתלק מן העולם בכבוד רב, ותבוא תחתי הבדיקה שאפשר לסמוך עליה. סיפור אחר מביא אותנו דווקא למדור הספורט של ה-International Herald Tribune מאתמול, והוא עוסק במחלה, והמחלה הזאת נקראת degenerative brain disease, או מחלת
המוח המתנוון. מהי המחלה הזאת? זאת מחלת אחות לפרקינסון, לאלצהיימר, מחלות נוירו של הנוירוטרנסמיטרים, מחלות עצביות פוגעות בתאי הצב במוח. והמחלה הזאת נגרמת כתוצאה ממכות שאדם סופג בראשו פעם אחרי פעם. היא אופיינית למתאגרפים למשל. מוחמד עלי קרוב לוודאי סובל מהדבר הזה. לא קרוב לוודאי, הוא לא מופיע בציבור, הוא מגמגם. כל הדברים האחרים האלה, מהמעלומות שהוא ספג בתקופת הקריירה הנפלאה שלו, הוא עיקב, הוא השכיב על הקרשים, אבל הוא חטף מכות. הוא חטף מכות. שזה לא יאומן. והיום הוא משלם את המחיר כמובן. אותו דבר נכון גם לגבי שחקני כדורגל אמריקני, מה שהם קוראים פוטבול. בארצות הברית הכדורגל שלנו נקרא סוקר, שזה משהו אחר. גם הם, זה משחק מאוד אלים, אתם ראיתם אותם עם הקסדות, עם ההלמטים האלה, מכים אחד את השני, ויש שם פגיעות ראש חוזרות ונשנות, ובבדיקות שנעשו לאחר המוות, באנשים כאלה, גם זקנה וגם פחות זקנה, אז ראו שהמחלה הזאת, ה-degenerative brain disease, אכן נמצאת בהרבה מאוד מקרים. אז מינו כמובן ועדה ובדיקה רצינית, ה-NFL, ה-National Football League בארצות הברית, השקיע כסף ורופאים שיבדקו ויראו כמה זה נפוץ. מסתבר מן הבדיקות שזה קיים, אבל מאוד מאוד מגזימים, מדובר בכדורגל, לא מדובר באיגרוף, מאוד מאוד מגזימים באפקט של זה. אז זאת אולי החדשה היותר טובה. אני נוטש כרגע את ענייני הבריאות ומסתכל הלאה. יש לי, אני מחזיק ביד את חוברת אפריל, אנחנו כבר בסוף, לא, מה פתאום, אנחנו תחילה את אפריל. אפריל זה רק ביום שני. אז החוברת לגמרי טריה של prevention, ירחון שעוסק במניעת מחלות ועוד ועוד דברים מן הסוג הזה. ויש שם העיצות, אתם יודעים, העיצות שכולנו מכירים אותם, כולנו שומעים עליהם, כולנו מסכימים איתם, אבל לא שמים לב, כדאי מדי פעם לרענן. הם נותנים כאן חמש עיצות של זהב, מה שנקרא, שאם אתה בבעיה עם אחת מהן, אל תעלה על הכביש. אל תשב מאחורי מושב ההגה. אז אני לא מדבר על שתייה, שתייה מיד תגיע. אבל הבעיה המרכזית, לא תאמינו, היא העייפות. אתה נוהג כשאתה מנמנם. אתה נוהג כשאתה עייף. מספר האנשים שנהרגים על הכביש מפני שהם לא היו מרוכזים הוא הרבה הרבה יותר גדול ממה שנוח לנו להאמין. ו4% ושתי עשיריות מהאמריקנים שנשאלו מודים שהם נהגו גם במצב של עייפות קשה. ואז אתם יודעים מה, אתה אומר, אני עוצם את העיניים לשנייה, עצמת לחמש שניות, בום, קיבלת מכה, נכנסת בקיר, נכנסת בעץ, מכונית נכנסה בך, שלא נדע כמה הרוגים עוד יהיו. אני מדבר על ארצות הברית כאילו שאצלנו זה יותר טוב. וגם בעיה. מה אומרים לעשות במקרה כזה? יארג ואל יעבור, תעצור בצד הדרך, בגומחה הראשונה שאתה יכול באופן בטוח, 20 דקות שינה. תניח את הראש אחורה ותענה, אתם יודעים מה? אני אומר לכם, ניסיון אישי, גם 10 דקות. שינה, קום, אתה רענן. אתה יכול לגמור את הנסיעה יותר בסדר. סיפור אחר, אל תיסע בשום אופן אחרי מה שנקרא couple of drinks. נדמה לך שאתה לא שטוי, ויכול להיות שאתה לא שטוי ולא שיקור, הוא מדבר דברי טעם, אבל הרפלקסים שלך הרבה יותר איטיים ממה שנוח לך, או נוח לך, גברתי, להאמין. שתיתם? אל תיסעו, אל תשבו מאחורי ההגה. ועוד סיפור נוגע לטלפונים. הטלפונים האלה זה דבר איום ונורא. איום ונורא. אז טוב, יש אצלנו התקנים וכל מיני דברים כאלה, אבל המחקרים מראים שזה בכלל לא משנה אם זה עם התקן, בלי התקן, כן מחזיק, לא מחזיק. זה לא טוב. לא טוב, לא טוב. ו-37% מהאמריקנים מודים שהם מדברים תוך כדי נסיעה, אני מניח שזה 90% מהישראלים, אם זה 37% אמריקנים,
טוב. המהירות גם היא קובעת מאוד. גם היא קובעת מאוד. לא לרוץ מהר. התגובות הרבה יותר איטיות. שום דבר לא פועל כמו שצריך שהמהירות גבוהה. זהו. ולא לאכול תוך כדי נסיעה. 45% מהאמריקנים מודים שהם אוכלים תוך כדי נסיעה. אפילו זה מסוכן. זה סיפור לא טוב, צריך להיזהר. עכשיו, כמה פריצות דרך בעולם הרפואה. ממש פריצות דרך. אתם יודעים שישנו כל הנושא הזה של תאי גזע. מה הם תאי גזע? אלה תאים שלא התמיינו עדיין. כי התאים מתמיינים כשהעובר ברחם אמו מתפתח, אז יש בו תאי גזע שהופכים לתאי הכבד או תאי עצם או רקמות אחרות בגוף. התאים האלה עוד לא התמיינו, וזה המיוחד שבהם, שאם אתה נוטל אותם ומשבח אותם במעבדה, או נותן להם להתפתח במעבדה, ואז מזריק אותם לאדם, למשל, שהכבד שלו נהרס בגלל שתיית אלכוהול או בגלל וירוס, מה שנקרא צירוזיס של הכבד. אז אותם תאים יתפתחו בתוך הכבד ויהפכו לתאי כבד. וכך אפשר יהיה לחדש כבד. זה הרעיון, ומדי פעם יש כמה הצלחות. אלה פריצות דרך בעייתיות, מפני שאתה צריך לקבל את תאי הגזע האלה מאיזשהו מקום, אז עוברים או מקורות כאלה, אבל מסתבר שלכל אדם ואדם, כל אחד מאיתנו, יש אצלו תאי גזע, שאפשר אותם להרבות בתנאי מעבדה, in vitro, ואז יש כבר התחלות בנושא הזה, את התאים האלה יכניסו בחזרה לאדם, ולא תהיה בעיה של התנגדות המערכת החיסונית. וזה יהיה דבר פנטסטי. פנטסטי. ועוד סיפור אחד על נשים שסבלו מסרטן השחלות, והם לקחו תרופה בשם מטפורמין, שהיא ניתנת לחולי סוכרת. הסוכרת מבוגרים, סוכרת טייפ 2. אז סיכויי השרידות עלו ב-400%, הרבה מאוד, מפני שישנה יחידת מדידה של ארגון הבריאות העולמי לאנשים שלקו במחלות קשות, סרטן נאמר. יחידת המדידה היא 5 שנים. טיפלנו בבן אדם, המחלה נעלמה, עכשיו יחידת המדידה, האם הוא שרד 5 שנים לאחר הטיפול. אז כאן יש גם פריצה דרך חשובה מאוד. ועוד סיפור אחד, לא תגידו לנו היום אני לא מביא לכם הרבה ענייני רפואה, יש לנו מאמר מאוד גדול, אני עדיין עם הפריוונשן, שמתחיל בעמוד 96, והוא מדבר על מדע רפואה עתידני, באמת, הולכים מאוד רחוק בעניין הזה, עם כל הפלאים שיבואו במאבק בהזדקנות, ומדובר בשרשראות של טלומרז, השרשראות הקטנות האלה, סגמנטים של DNA שנמצאים בכל תא, והם הולכים ומתקצרים, ובסופו של דבר גם תהליך הזקנה מביא עלינו את סופנו, אבל אומרים שכאן אולי מצאו דרך לחדש אותם, דרך לשמור עליהם יותר ארוכים, ככל שהם מתקצרים אז גם מתקצרים חיינו, והדבר הזה יביא לכך שאנחנו בעתיד נחיה הרבה הרבה יותר שנים. זאת אומרת, אני לא בדיוק מבין את החוכמה הגדולה כאן, יש כבר היום 7,250,000,000 בני אדם על פני הכדור הזה. אז לתת לחלק מהאנשים לחיות עוד 50-60 שנה, בסופו של דבר יהיו כאן יותר מדי אנשים, ובסופו של דבר צריך למות. אבל זהו, כאן יש מאמר נוסף לטלומרזה הזה, שמראה שאנשים שחיים במתח, אז זה פוגע מאוד בטלומרז, זה מקצר את השרשראות האלה, או במילים אחרות, מקצר את חיינו שלנו. זהו, אז אני חושב שאולי נסתפק בענייני הרפואה האלה, ונסתכל בעוד דבר. בינתיים אני מתבונן בשעון, ואני שוב מזכיר לכם, אנחנו לא מסתלקים מכאן, אחרי החדשות,
אנחנו נשוב ונהיה כאן מ-10 עד 11, חצי יומן חדשות עם האירועים עם האירועים בצפון קוריאה, וחצי מהיומן יוקדש כמובן לענייני מדע ועניינים אחרים. אגב, במאמר מוסגר, צלצלו ואמרו שמקודם אמרתי נשיא צרפת פרנסואה מיטראן. התכוונתי כמובן פרנסואה הולנד. נשיא צרפת מיטראן היה הנשיא, אחר כך באו נשיאים אחרים. אז נניח לזה. אני עם ה-New York Times, The New York Times Review of Books, כתב עת מאוד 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 חשוב, והפעם לשם שינוי משהו קצת שונה. יש מאמר מאוד גדול, מאמר סקירה על ספר שנקרא From Enemy to Brother, זאת אומרת מאויב לאח, המהפכה של ההוראה הקתולית לגבי היהודים. אז אין חילוקין על כך שמנת חלקם של היהודים מצד הכנסייה הקתולית, אני עוזב כרגע את הפרוטסטנטיזם ואת מרטין לותר שגם הוא היה אוהב יהודים קטן מאוד, אבל מנת חלקם של היהודים הייתה איומה ונוראה מצד הכנסייה הקתולית לדורותיה. כבר ב-1215 בוועידה הלטרנית הרביעית, יהודים חייבים ללבוש טלאי צהוב כדי לזהות אותם משאר האוכלוסייה, והאשמות שטפלו עליהם בייחוד בתקופה הזו של השנה של האיסטר, שהם חייבים לשתות דם נוצרים כדי להתחדש וכן הלאה וכן הלאה, והכנסייה שבתקופה הנאצית שיתפה פעולה עם כל המדע המטורף הזה של יוג'יניקס, של שיבוח הגזע, שהיהודים הם תת אדם, וכשתיאולוגים אמרו איך היהודים יכולים להיות תת אדם אם ישו היה יהודי, אז התשובה לכך הייתה, הועיל ומריה נכנסה להיריון מרוח הקודש, מפני שהיא הייתה בתולה, אז לא היה אבא שיזהם את דמו של ישו, ולכן ישו זה סיפור נפרד, והיהודים בכל זאת בית דמם הם נחותים, וכל מיני דברים כאלה, עד להופעתו של האפיפיור יוחנן פאולוס, שפתח את דלתות הכנסייה לוויכוחים שלא היו פשוטים, והגיעו דברים לידי כך שאפילו לבקש סליחה ומחילה מהיהודים היה נראה טיפשי, מפני שהאשמות נגדם בימי הביניים היו כל כך הזויות. אבל השיפור הוא שיפור מאוד גדול ביחסים עם הכנסייה הקתולית, ואנחנו בוודאי, אנחנו היהודים בוודאי לא נלין על כך. התלונה היחידה שיכולה לבוא היא שהשעון אמר את שלו, אבל כאמור, אנחנו חוזרים אליכם בשעה הבאה, ולכן רק נפנה את המקום לפרסומות. אני יצחק נוי, ושבת עולמית, מיד אחרי חדשות השעה 10, חוזרת אליכם, אל תלכו לשום מקום. שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע עם יצחק נוי. השעה בחסות פורד קוגה, הקרוס אובר החדש של פורד, עם מנוע איקובוסט, 180 כוחות סוס ומערכת הנעה אול וויל דרייב. פורד קוגה, the ultimate crossover. זהו, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בשעה השנייה של תוכנית החג לפסח. אוי ואבוי לו לחג כזה, כי רצינו באמת לעסוק בתוכנית חג, אבל האירועים בעולם, אנחנו חייבים ללכת בעקבותיהם. אני יצחק נוי, ואנחנו עוד שניים באולפן, נורית אופיר, שהיא המפיקה של המשדר המיוחד הזה, ומשה ספוז'ניקוב. מוישה, פשוט נקרא לו כך, וזה יהיה הכי ברור לכולנו. הוא נתב השידור, הוא מפקח על הצד הטכני, והתוכנית היום התחילה בשעה 9, היא ערבוב של הדברים המסורתיים שהיו לנו בשבת עולמית, וההתחייבויות שלנו כלפי החדשות, והן באמת מסעירות של השעות האחרונות בעולם, אבל זה בהחלט נוגע אלינו. על קו הטלפון נמצא מיודענו פרופסור שלמה אהרונסון. פרופסור אהרונסון, בוקר טוב לך, שבת שלום, חג שמח. האם אתה שומע אותנו?
פרופסור אהרונסון, האם אתה איתנו? בוקר טוב יצחק, אני לא שומע אותך ממש, כדי להגיב על השאגה האטומית של העכבר הצפון קוריאני. בסדר, אני חבל, רגע, פרופסור אהרונסון, אתה שומע אותי כעת טוב? עכשיו טוב. או זהו, מפני שיש לי כמה וכמה שאלות, אני לא יודע אם העכבר הצפון קוריאני הוא כל כך... הוא עכבר אטומי, זה הדבר. זהו, זה הסיפור. אז אני בדיוק סיפרתי למאזינים על קריקטורה שהופיעה הבוקר בגרדיאן, זה שבמנהל להגנת המולדת בארצות הברית יש כל מיני מזיקים, אז מזמינים איש של החברה שלוחמת במזיקים, הוא מסביר לאיש להגנת המולדת, בצד עומד עכבר קטן עם זקן, הוא אומר לו זה עכבר קיצוני, הכוונה היא כמובן לרדיקלים האסלאמיים, ואי אפשר להיפטר מהם. זוהי קריקטורה שעוד תעשה הרבה רעש, כי אני לא חושב שיעברו עליה לסדר היום, אבל אם העכבר הוא צפון קוריאני, כמו שאמרת, הוא אטומי, ואני לא חושב שארצות הברית לגמרי נקייה ממה שקורה כאן. למה הם היו צריכים לשלוח את המפציצים האלה ולגרות את הצפון קוריאנים? מכיוון שהם מחויבים כלפי דרום קוריאה, כל האמינות שלהם בתור מעצמת החסות של בנות בריתה של ארצות הברית בכל האזור הזה היא מונחת לכאורה על כף המאזניים. לא יעלה על הדעת לזנוח את בת בריתה הקרובה של ארצות הברית. אז אם כך אני רוצה להעיר הערה, אני אתווכח איתך פרופסור אהרונסון, ואני אומר לך כך, ג'ונג אנג דיילי שהוא היומון הדרום קוריאני באנגלית הבוקר אומר, שלחו את המפציצים האלה ולאחר מכן הבחור ההוא שם, קים ג'ונג אום בן ה-30, התחיל להשתולל. זאת אומרת שהדרום קוריאנים עצמם לא בין לגמרי בטוחים שזה היה מעשה חכם. כשהנשיאה רק עכשיו התחילה, כשנשיא סין רק עכשיו התחיל לכהן, כשהוא עצמו קים ג'ונג אום, אף אחד לא יודע מה הוא רוצה, וכשצ'אק הייגל, שר ההגנה של ארצות הברית, גם הוא חדש בתפקידו. אז איך עושים דבר כזה? לא, מאוד יכול להיות שהצפון קוריאנים רואים את ארצות הברית כמעצמת על בנסיגה, שיש לה צרות כלכליות מבית, שהיא לא יכולה להרשות לעצמה לקיים את תקציב הביטחון הקודם שלה, שהיא נסוגה מעיראק בזמנו והולכת לסגת מאפגניסטן וכיוצא באלה. פירוש הדבר הוא שיש פה מבחן של רצון, מבחן של אמינות, שבו משחקת הפצצה הצפון קוריאנית את התפקיד שלה, והדבר לא ייתכן שיעבור ללא תגובה אמריקאית, או שיש חסות אמריקאית על דרום קוריאה המשגשגת והפורחת, שהיא כולה אלטרנטיבה לצפון קוריאה. אבל פרופסור אהרונסון, אתה לא עונה על השאלה שלי. האם ייתכן, בוא אני אעמיד אותה בצורה הרבה יותר, הרבה יותר נאמר, בוטה. האם ייתכן שבתוך ארצות הברית מתנהל בלגן? האם ייתכן, הרי צ'אק הייגל בקושי רב עבר את המינוי שלו למזכיר ההגנה, ואחת הטענות המרכזיות הייתה שהוא לא אדם מבריק. אז אם הוא קיבל את ההחלטה לשלוח את ה-B2 לתמרוני יום בדרום קוריאה, האם יכול להיות שההחלטה הזאת הייתה פשוט החלטה, נגיד בעדינות, לא חכמה? לא, אפשר לומר שזאת הייתה החלטה אוטומטית, אמריקאית, צפויה, לא להניח לצפון קוריאנים לטרטר את דרום קוריאה בעזרת איומים גרעיניים, ומתוך הנחה שהענק האמריקאי הוא נמר של נייר. הרי כל האמינות של ארצות הברית, ולא רק כלפי דרום קוריאה, שהיא אכן האלטרנטיבה לצפון קוריאה, מונחת כאן על כף המאזניים, אלא מה עם יפן? מה עם כל בנות בריתה של ארצות הברית באזור הזה? אז אני אחזור על מה שאמרתי בבוקר, לפני שעה בשיחה עם פרופסור גלבוע, ה-Christian Science Monitor, עיתון רציני ביותר, שמופיע בארצות הברית, שואל בעמוד השער, ומה אם הוא לא מבלף? תראה, הרי בסופו של דבר זה מבחן של רצון, ומבחן שמטרתו בין היתר להוקיע את צפון קוריאה, כאילו האיומים שלהם איומי סרק, וזה בדיוק מה שהם. במילים אחרות, אתה הולך לשחק את המשחק שלהם?
אתה בלחץ של כל המאות אלפים האלה שמפגינים שם עם הדגלים וניסויי הפצצה האטומית הצפון קוריאנית, אתה הולך להתקפל? מה זה יעשה בחלקים אחרים של העולם? או לא משנה צ'אק הגל או לא צ'אק הגל, אבל... ישנו פנטגון וישנה ארצות הברית כמעצמת על, וההתגרות בה לא ייתכן שהיא לא תעבור ללא תגובה, נקודה. אבל אתה יודע, אני צוחק פרופסור ארונזון, מפני שנכתב פעם ספר נפלא שנקרא תותחי אוגוסט על ידי ברברה טוחמן, והיא כן, מספרת... אוגוסט 1914. יש, כן, המקור זה, לא משנה. ושם היא מתארת את כל המהלכים שהוליכו לפרוץ מלחמת העולם הראשונה, כן. וזה בדיוק מה שאתה אומר עכשיו. לא, מה שאני אומר הוא שיש הבדל עצום בין המצב שבו כל מדינות אירופה, כל המעצמות הגדולות של התקופה ההיא, עמדו אחת מול השנייה, לטשו עיניים זוהמות אחת אל השנייה, ואז גרמניה חשבה שהגיע הזמן להשתלט על אירופה. זאת אומרת, זה לא היה איזה פיצוץ מקרי שאף אחד לא רצה בו. היה מי שרצה בו וחשב שזה היה הזמן להילחם באויביה של גרמניה, וזאת הייתה גרמניה. טוב. ופה יש עכבר אטומי, נכון, שמאיים על מעצמת העל האמריקאית. בשעה שצוללת גרעינית אמריקאית אחת חמושה ב-48 טילי טריידנט בעלי ראשי חץ מתפצלים, אחת צוללת, אני לא מדבר זה, על המחקיצים, זה הכל, זה הכל נכון, אבל לפיומיה. פרופסור ארונזון, מישהו צריך לקבל החלטה, והאיש, המישהו הזה זה המפקד העליון, והמפקד העליון הוא נשיא ארצות הברית. ודאי, ומה מה, מה תעשה אז סין? אפשר לחתום על זה? מה תעשה רוסיה? אפשר לחתום על זה? זה משחק באש. תראה, המשחק באש הוא של האחבר הצפון קוריאני, והוא מתגרה במי שיכול למחוק את צפון קוריאה בתוך דקה. אין האחבר הצפון קוריאני הזה אסור לו להכתיב לארצות הברית את מעמדה בעולם. יותר על כן, לאותו אחבר צפון קוריאני ישנו קשר עם איראן, ואותו אחבר מספק לאיראן טילים וטכנולוגיה גרעינית. אי אפשר לעבור על זה לסדר היום. עכשיו נזכרים? היו צריכים להגיע למצב כזה? עכשיו הם נזכרים? תראה, האיומים המשונים של צפון קוריאה לתקוף בסיסים אמריקאים ואת ארצות הברית עצמה, אם אתה עובר על זה בשתיקה, אז אתה נחשב בעצמך לעכבר. אבל עברו על זה בשתיקה עד עכשיו. הם צוחקים מכולם, הם עושים ניסויים אטומיים. הם לא צוחקים, הם מדברים, הם אומרים שהם יפגעו בארצות הברית, בשעה שצוללת גרעינית אמריקאית אחת, אנחנו, אחת הנקודה עוברה, בסדר. בסדר, פרופסור ארונזון, אני לא יודע, הבעיה היא שכמו שאומרים הרוסים וכמו שחוששים אנליסטים, שזה יצא מכלל שליטה. כבר מלחמות פרצו בצורה הזאת. יצא הבא. מכלל שליטה באותו רגע שצפון קוריאה תשחק בעצם קיומה. וזה משחק של איומים שבעידן האטומי הוא לא חדש, היו כדברים מעולם. בוא נניח אלא לדבר. שבמשבר הטילים בקובה, מי שעמד מול ארצות הברית הייתה לא פחות ולא יותר מאשר מעצמת העל הגרעינית המימנית הסובייטית. פה מדובר באחבר צורח. טוב, בואו נקווה שהכל יעבור בשלום. אני רק רוצה לציין לפי תומי שבמשבר הטילים הקובני באוקטובר 1962, אבל שם הייתה ברית המועצות הנדורים. הרבה יותר מזה, היה חרושצ'ו וקנדי, שניהם עברו את, נכון, את הניסיון של מלחמת העולם השנייה. וכאן לצווחות של האחבר הצפון קוריאני, אבל אסור לעבור על זה לסדר היום, בשום אופן לא. ומהצד השני, אותו עכבר אטומי צפון קוריאני, הוא הספק של טכנולוגיה גרעינית לאחרים, ובייחוד לאיראן. לכן יש פה קשר איראני מובהק, וארצות הברית חייבת לנהוג כמעצמת על שיש לה בני ברית, כולל אנחנו. טוב, אני חושב שאנחנו מיצינו את הנושא בשלב הזה. בסדר, את נושא העכברים מיצינו. אני לא, בניגוד אליך, פרופסור ארונזון, אני לא חש התפעלות גדולה מההתנהלות של ארצות הברית עד עכשיו. אבל הדור שלנו, איציק, עדיין חי בתקופה של המלחמה הקרה, שהעולם עמד על סיפה של מלחמה גרעינית בין שתי מעצמות על. נכון, נכון. אנשים, הסטודנטים שלי,
לא יודעים מה זאת פצצת מימן שמסוגלת לחסל את אחת שמסוגלת לחסל את כל צפון קוריאה. טוב, בוא, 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 הדור שלנו חי בעולם שלא יודע מה זה טמפרטורות של 200 מיליון מעלות של פצצת אטום. טוב, וזו ארנסון, בוא נניח לזוועות האלה, אנחנו בפסח עכשיו. בוא נעבור לזוועות אחרות, יש לי בשבילך מלוא החופן. רק תגדיל אנחנו... את כולך, איציק. אני משתדל, הרבה רקולי, לא, זה... עכשיו אתה יותר טוב. בסדר. אנחנו סיכמנו בהתחלה, לפני שהמשבר הזה התפרץ, תפיל עלינו, כן. כן, סיכמנו שנדבר על נושא היסטורי, שבו אתה נעשה. מאוד, מאוד בקי, אני מקווה. הסיפור הוא כזה, בעוד 24 שעות, לפני 80 שנה, הנאצים הטילו חרם על יהודים בגרמניה. זאת אומרת, חרם אחד... כלכלי. חרם כלכלי, כן, על חנויות והכל. זה אחד באפריל 1933. יום החרם. עכשיו ככה, היטלר עולה לשלטון ב-30 בינואר 33. עדיין לא ממש, איציק, זה כל העניין. אז זה, זאת השאלה, למה הוא חיכה חודשיים? מפני שתהליך העלייה שלו לשלטון נעשה בשלבים. כשמינה אותו נשיא הרפובליקה, פלדמרשל הישיש פון הינדנבורג, לראש ממשלה ביום 30 בינואר 1933, החישוב של הנשיא הישיש היה שהנאצים בכלל ירדו בבחירות החופשיות האחרונות בגרמניה, איבדו מאות אלפי קולות, קופתם הייתה ריקה, היה מרד של פלוגות הסער בברלין נגד היטלר, וזה היה הזמן שבו הנשיא, איש הימין הישן, חשב שאפשר יהיה לשלוט על הנאצים כמיעוט בממשלה, שהיטלר היה אמנם ראש הממשלה, אבל הנאצים היו מיעוט בממשלה הזאת. ואז בא השלב הבא, הוא שלב צריפת הרייסטאג, שהנאצים הציגו אותו כמרד קומוניסטי, ואותו נשיא, איש הימין הישן, הוציא שורה של צווי חירום שהפקיעו את זכויות האדם בגרמניה, על פי צו של הנשיא, לא של היטלר. ומאותו רגע שהופקעו זכויות האדם בגרמניה בצו החירום הזה מיום ה-28 לפברואר, נעשו עוד פעם בחירות, ושם הנאצים הסתובבו בקלפיות כבר בתוכם, עם סרטי זרוע של אנשי משטרה כבר יכול. ובתנאים האלה הנאצים השיגו רוב בפרלמנט, כבר לא היה צריך את הנשיא ברגע שיש בחירות ויש רוב לנאצים בפרלמנט, עדיין לא רוב מוחלט, אבל הלך הרוח היה שהם אנשי העתיד. זאת אומרת, הם עברו את הסף שקרב אותם לרוב מספיק, גם בפרלמנט וגם בציבור הגרמני, זה השלב הבא. ואז הפרלמנט הגרמני, שנבחר בבחירות של מרץ 1933, העביר את סמכויותיו לממשלה בעלת רוב נאצי, מה שלא היה לפני זה, מה שנקרא חוק ההסמכה, ואז נסללה הדרך בין היתר לטפל ביהודים. אז למה רק יום אחד אחר נמשך? מפני שהנאצים עצמם עוד לא התבססו כל צורכם. עדיין היה הנשיא, היה תלוי בתגובות בחוץ לארץ על מעשי פרעות וקליעת אנשים במחנות ריכוז מאולתרים. נולד מחנה הריכוז של דכאו, שהיה מחנה ריכוז של אס-אס, ובתנאים האלה קמה צעקה גדולה בעולם. טוב, יום החרם, מה שהוא עשה, היה כאילו לתת תגובה, להציע תגובה נאצית לזעקה הגדולה שקמה בעולם. טוב. על מהלכיהם עד כה. שאלה אחרונה, פרופסור אהרונסון. כן. 10 שבועות יותר מאוחר, נרצח על חוף ימה של תל אביב מי שעמד בראש המחלקה המדינית של הסוכנות, בחור צעיר בשם חיים ארלוזורוב, היה בסך הכל... רק תסביר את כולך לזכרו. הוא היה אז בן 33. האם יש קשר בין הדברים? הרי כל העניין היה שמה שיום החרם הזה עשה הוא לגרום מצד אחד לתגובה, תגובה נאצית, תגובה של אנשי פלוגות הסער בייחוד על הזעקות בעולם, ומהצד השני להחזיק את יהדות גרמניה כבת ערובה להתנהגות הטובה של אחיהם של היהודים בחוץ לארץ, ולתת מוצא יחד עם זאת לציפיות של אנשי פלוגות הסער לפגיעה כלכלית ביהודים, אבל לא בצורה שתפגע באינטרסים הכלכליים של גרמניה עצמה.
היא הייתה עדיין במצב כלכלי קשה מאוד, לא היה אפשר לדעת מה יקרה אם אמנם תהיה פגיעה חמורה מדי ביהודי גרמניה בתחום הכלכלי, והפתרון שנמצא היה לעשות יום חרם של יום אחד בלבד. ומהצד השני הגיעו להסכם עם שליחי היישוב היהודי בארץ ישראל על הסכם העברה שאפשר להעביר רכוש יהודי, לפחות חלק לא גדול ממנו, לארץ ישראל, ואשר היה מין פתרון ביניים מה לעשות עם הכלכלה היהודית בגרמניה, ומהצד השני להחזיק ביהודי גרמניה כבני ערובה להתנהגותם הטובה של אחיהם באמריקה, מקומות אחרים בעולם, ומזה נולד ההסכם שאפשר ליהודים גרמנים להעביר חלק מרשותם ארצה, הסכם העברה, שחיים ארלזרוב ניצח עליו, ואשר גרם לכך שהוקיעו את חיים ארלזרוב במקומותינו כמשתף פעולה עם הנאצים. טוב, אנחנו ליתר הפרטים כבר לא ניכנס, כי אנחנו נכנסים כאן לאזור דמדומים מאוד מאוד לא סימפטי, שגרם לקרע קשה מאוד במשך שנים ביישוב היהודי. אני מקווה שב-16 ביוני, ביום השנה ה-80 להירצחו של חיים ארלוזורוב, נקיים כאן שידור ברשת ב', ועד אז אני אומר לך חג שמח ותודה רבה פרופסור. דבר אחד יצחק, זה מאוד חשוב, שבאים בטענה ליהודים, ליהודי גרמניה וליהודי העולם, שלא הבינו מה צפוי להם ולא ברחו כולם תכף ומיד, שאלה כמובן לאן, צריך לא לדון את אחינו דאז בראייה לאחור של מה שקרה לאחר מכן, מכיוון שהנאצים עצמם בשלב הזה מה שהם ניסו לעשות זה להשתלט על רכוש יהודי, לגרש את היהודים לכל רוחות השמיים כולל לפלסטינה, ולכן אין עלינו לשפוט את הנאצים על מה שהם עצמם טרם החליטו לעשותו ויעשו אותו כמה שנים טובות לאחר מכן, והוא הפתרון הסופי. טוב, אנחנו לא אנחנו בזה חייבים להסתפק עם כל הצער. פרופסור שלמה אהרונסון, שבת שלום, מועדים לשמחה. ואנחנו שווים לענייננו. אני מציע שאולי הנושאים כל כך קשים והרבה כל כך חומר שקשה לעיכול, נשמע כמה צלילי מוסיקה ממש על קצה המזלג. אני רואה כאן על המכשיר את הקונצ'רטו לצ'לו של אלגר מתוך אלבום מיוחד שבחר יהודי מנוחין. בוא נשמע דקה שתיים, איך אומרים, to refresh, ונחזור לענייננו כאן ברשת ב', כאן בשבת עולמית. אל תלכו לשום מקום.
סוף המרוץ, רומן חדש ומרתק מאת מישקה בן דוד. בשפה עשירה, מישקה בן דוד יוצר מרקם ייחודי של רומנטיקה וגבריות. סוף המרוץ הוא שילוב מלהיב של תיאורי אהבה ומרוצי סוסים, המעניק לקוראים חוויית קריאה מרגשת ומפתיעה. סוף המרוץ מאת מישקה בן דוד, זוכה פרס ראש הממשלה לספרות ומחבר רב המחר תחנה סופית אלג'יר. חדש בחנויות הספרים. שלום, זה אלון גל. רק השבוע באוטודיפו קונים ב-300 שקלים ממגוון המוצרים לרכב ומקבלים 100 שקלים לקנייה הבאה או לקנייה באייס. אוטודיפו, לנהוג בראש שקט. כפוף לתנאי המבצע. הוצאת כנרת זמורה ביטן גאה להודיע על צאת ספרו של אהרון אפלפלד, אבי ואימי. סיפור אישי, יהודי מאוד ואוניברסלי כאחד. אבי ואימי, יצירת מופת מהפנטת של אהרון אפלפלד, אחד מגדולי הסופרים בימינו. הודעה חשובה ליוצאים לחול. טלוויזיה 29 אינץ' לד הייר רק ב-200 דולר. לא טסים בלי שנכנסים. עלם דיוטי פרי. היי, זה אלון גל. זוכרים? רק השבוע באייס קונים ממגוון מערכות הגינה ומקבלים הנחה של 400 שקלים במקום. אייס, עושים זאת בהצלחה. כפוף לתנאי המבצע. ימים בסערה. רומן חדש למחברת רבי המחר מיכל שלו. בליל סופה נקלעים יחד 3 נשים ו4 גברים לצימרים מבודדים בצפון. בחוץ יורד שלג. בפנים מתגלים סודות הקושרים ביניהם חוטים של גורל, אומץ לב ותשוקה. מיכל שלו בספר עוצמתי וסוחף כמו רוח חזה. ימים מסערה, מאת מיכל שלו. רשת בית, חברים וחברות, אנחנו 31 דקות, זאת אומרת לפני הסיום, 10:29, בשידור מיוחד של שבת עולמית, הועיל ויומן השבוע, עם ענה דודוב, יצא לחופשה. ואנחנו, למרות שרצינו תוכנית חג, נקלענו לתוך המשבר המאוד קשה הזה, שמחזיק את כל כותרות העיתונים והטלוויזיה בעולם, כל הרשתות כאן לפניי עוסקות בזה בלי הרף, והוא משבר הטילים הצפון קוריאני. בכל זאת יש לנו כאן שכנה, מצרים, וגם לה יש הרבה מאוד בעיות. קודם כל, חג שמח, שבת שלום, שאול מנשה. שבת שלום. שאול, שאלה ראשונה, האם העולם הערבי בכלל מתעניין במשבר הזה בצפון קוריאה? בכלל לא. ששאלת אותי הבוקר על מידת ההתעניינות, הלכתי עוד פעם לזכור את העיתונות. כן, בדיוק. השידורים. יש התייחסות מאוד קטנה כדי לצאת לידי חובה בחדשות, אבל לעומק אין, הערבים עסוקים בדברים אחרים, בסוריה, במצרים, באלימות בעיראק, בתימן, באיראן, ברשת הריגול האיראנית שפועלת בסעודיה, זה מה שמעסיק אותם. כן, מילה או שתיים על רשת הריגול הסעודית, האיראנית בסעודיה, מה קורה שם? תפסו שם עשרות אנשים, גם איראנים, מעורבת בזה גם השגרירות, ויש עובדות, והם יגישו נגדם משפט, וכמובן זה מעמיד את איראן במצב לא נוח, בנוסף לצרות שיש לה בלבנון ובסוריה. כן. טוב, אני אגיד לך, אני זימנתי אותך לקו הטלפון, מפני שאני מחזיק ביד את הניו יורק טיימס של יום חמישי. ומהמאמר שם, מאמר עמוד השער, במרכז עמוד השער, מחזיק 3 תורים, מצבה, לפי הניו יורק טיימס, מצבה של מצרים היום ונורא. זו מדינה של 86 מיליון בני אדם, והם אפילו לא יודעים אם בחודש הבא יהיה להם מספיק כסף כדי לקנות חיטה או שעורה, להאכיל את את המיליונים האומללים האלה, ואם זה יגיע לסף הרעב, אז רק זה שיושב למעלה יודע איך זה ייגמר. מה אתה יודע על מצבה של מצרים? מה הנתונים הכלכליים שם? בוא נתייחס לעובדות. תשמע נתונים על כלכלת מצרים ממקורות מצריים רשמיים שפורסמו לאחרונה. קני המידה זה הרזרבות במטבע הזר. הם ירדו בשנתיים האחרונות מ-40 מיליארד דולר ל-13 מיליארד דולר. כדי להבין את חומרת הנתון הזה, נעשה השוואה עם הרזרבות של ישראל, 87 מיליארד דולר. אוכלוסיית מצרים היא פי 11 מאוכלוסיית ישראל. מצרים זקוקה למטבע הזר
כדי לקנות מזון. 70% מהמזון הוא מייבוא, ו-13 מיליארד דולר לפי מומחים מצרים יספיקו בקושי לייבוא מזון למשך חודשיים. הדירה המצרית איבדה 20% מערכה בשנתיים האחרונות. אפשר לומר, אז מה, זה כלום לעומת איראן, הריאל האיראני איבד 70% מערכו. אבל יש הבדל, המצב במצרים יותר חמור, כי לאיראן יש הכנסות של נפט, למרות הסנקציות היא מקבלת קרוב ל-70 מיליארד דולר במקום 120 לשנה. אבטלה במצרים 16%, כ-4.5 מיליון מובטלים. וגם כאן אפשר לומר, למשל בספרד יש 23% אבטלה. אבל המצב שונה, כי הספרדים מקבלים דמי אבטלה בהתאם לתקנות של האיחוד האירופאי. במצרים אין דבר כזה דמי אבטלה. 5 מיליארד דולר של משקיעים מחול, כולם משכו את הכספים בגלל האי-היציבות. התיירות בשפל. ההכנסה הראשית של מצרים כ-13 מיליארד דולר לשנה באה מתיירות, ולא רק בגלל הירידה, בגלל אי היציבות, אלא האסון שקרה לפני כחודש ימים, כדור פורח, כשנפל הבלון ונהרגו 19 תיירים, ומה שנשאר זה תעלת סואץ עם 8 מיליארד דולר. במצב כזה במצרים, מצרים במצב היום. תשמע, שלשום התקיים באוניברסיטת קהיר יום עיון על כלכלת מצרים, שהשתתפו בו גדולי הכלכלנים המצרים גם מחול, והם הגיעו למסקנות אלה. בקיצור, הכלכלה האסלאמית של האחים המוסלמים תגרום להתמוטטות כלכלית. האחים המוסלמים פועלים כדי להשתלט על משאבי המדינה ולשתק את האופוזיציה בשימוש באלימות. זה המצב. לפני 3 חודשים מורסי התפלל במסגד ביום החג, ובסוף הוא התפלל לאלוהים שיציל את כלכלת מצרים. זה מה שנקרא הסיסמה של האחים המוסלמים, האסלאם הוא הנחל, האסלאם הוא הפתרון, אבל זה לא מתממש. זה לא מתממש. עכשיו, אם הצבא הכלכלי של מצרים כל כך קשה, הדעת נותנת שאין להם עכשיו יותר מדי חשק לחמם את הגבול עם ישראל. זה ההיגיון אומר. אז למה הם בין היתר לא מחזירים את השגריר המצרי לתל אביב? תראה, דבר אחרון שהמצרים חושבים עליו הוא להתגרות עם ישראל. יש דבר הפוך. לפי המקורות שלנו, שיתוף הפעולה הביטחוני כיום עם מצרים הוא יותר הדוק ממה שהיה בתקופת מובארק. לא משום שהם תומכים בשלום או בישראל, להפך, אבל זה עניין של אינטרס שלהם. הם יודעים ששיתוף הפעולה הביטחוני עם מצרים זה יחזק את מאבקם נגד ארגוני הטרור הג'יהדיסטים העולמיים שנמצאים בסיני וגם ברצועת עזה. את השגריר הם לא מחזירים, וזה דבר מדהים. גם ישראל, אני לא יודע למה היא לא מדברת על זה. השגריר המצרי הוחזר באמצע נובמבר בגלל עמוד ענן. הוחזר לקהיר, כן. אבל עמוד ענן נגמר, ויש שקט בינינו לבין רצועת עזה, שקט יחסי, גם אם בסיני. אז למה לא מחזירים את השגריר? הסיבה היא, לפי כל המומחים בישראל, היא שמצרים כיום לא מעוניינת להתגרות בישראל, אבל יחד עם זאת, היא לא רוצה להכיר בשלום. והחזרת השגריר זה סימן מובהק שהיא מכירה בשלום, לכן היא החזירה בעמוד ענן, והיא לא מחזירה אותו חזרה. לוחים, הולכים על קו מאוד דק. שאול מנשה, שבת שלום לך, חג שמח, תודה רבה. שבת שלום לך ולמאזינים. עכשיו, אני עובר לעניין אחר לגמרי. והוא obituary, זאת אומרת הספד, או כותבים על אדם שהלך לעולמו, ישנם תורים כאלה
יש טור כזה בעיתון הארץ, הוא מאוד יפה, מאוד מעניין. וכאן בניו יורק טיימס אנחנו לומדים שביום חמישי הלך לעולמו הרב שחטר, הרשל שחטר. הוא היה בן 95, הלך לעולמו בניו יורק. הרב הרשל שחטר ב-11 באפריל 1945 היה הרב היהודי הראשון שנכנס עם המחנה השלישי של פטון, הארמיה השלישית, למחנה הריכוז בוכנוולד. ושם הוא שהה במשך שבועות ארוכים וניסה לעודד את הפליטים שנשארו. כשהוא הגיע עדיין עלה למחנה, עדיין עלה אשן מהגופות של הנטבחים שם, והוא קיים איתם תפילה ביחד עם חיילים יהודים אמריקנים מהמחנה, מהארמיה השלישית של פטון ועוד ועוד. אדם מאוד ידוע, היה רב אורתודוקסי מתון. זה דבר שגם אותו צריך לזכור, כרב לבבות בנוסח הרב קוק, וכאמור הלך לעולמו ביום חמישי. עכשיו עניינים אחרים, אני עובר, ניקח ענייני מדע. שמענו כל כך הרבה פוליטיקה, כל כך הרבה עניינים בינלאומיים, שבואו נתייחס קצת לענייני מדע. ואני עם מדור המדע של האיקונומיסט הלונדוני, עמוד 75, יש לנו כאן כמה וכמה דברים מאוד מעניינים. ראו, ישנה תקופה על פני כדור הארץ שנקראת ההתפוצצות הקמבריאנית, הקמבריאן אקספלוז'ן. למה הכוונה? הכוונה היא שעד לאותה תקופה, ואנחנו מדברים על תקופה שהיא לפני 541 מיליון שנה, התיעוד הפחמני עוזר לנו מאוד, שבו הפאונה והפלורה על פני כדור הארץ, בעלי החיים והצמחים, היו במספר קטן מאוד. הגיוון היה מאוד מאוד מצומצם. ונפוצה אז בקטריה, חיידק, שהתקיימה על פני כדור הארץ כבר 3 מיליארד שנה עוד לפני כן, ועוד כל מיני צמחי ים וכן הלאה, אבל לא היה את כל המגוון העצום הזה של בעלי חיים ושל צמחים כפי שהיה היום. ואז בתקופה של 20 מיליון שנה, מ-541 מיליון שנה, זאת אומרת לפני מיליון שנה, בתקופה של 20 מיליון שנה, שמבחינה גיאולוגית זה כלום, זה מצמוץ של עין, מתחילה התפתחות גיוון עצום בעולם החי ועולם הצומח על פני כדור הארץ, והגיוון הזה נקרא ההתפוצצות הקמבריאנית. ואין עד היום תשובה מוסמכת למה זה קרה, למה דווקא זה קרה. עכשיו, מדענים סינים, יש להם שם מדענים, מה שנקרא first class, באוניברסיטת ננג'ינג בסין, חוקרים את הסיפור הזה. הרבה קל להם יותר לחקור את הסיפור הזה, מפני שישנם, ישנה תקופה גיאולוגית או ממצאים פוסיליים מאובנים בתוך הסלעים, בקטע מאוד גדול בתוך סין עצמה, שאפשר מבחינה גיאולוגית לחקור ולבדוק ולראות בדיוק איך הדברים התנהלו. להתחיל מ-600 מיליון, לפני 600 מיליון שנה, ולהתקדם בצורה הזאת קדימה. וכך אתה מקבל נתונים על האקלים שהיה אז ועוד ועוד. התשובה עדיין לא קיימת, אבל יש רמז. קודם כל, התקופה הזאת של ההתפוצצות של בעלי חיים וצמחים, היא תקופה שבה האדם כמובן לא קיים, זה עוד לפני הדינוזאורים, אבל קשה מאוד להניח שהיינו מצליחים לשרוד שם, כי הטמפרטורה עמדה על ממוצע של 50 מעלות צלזיוס. מעל האפס, זה הרבה מאוד, עם לחות גבוהה וכן הלאה. עכשיו, מה שחושבים המדענים הסינים, והממצאים הראשונים מצביעים בכיוון הזה, ששינויים ברמת החמצן באוויר הביאו למה שהם קוראים הדיברסיפיקציה, הגיוון הפתאומי הזה בהופעת בעלי חיים והופעת צמחים על פני כדור הארץ. זה מאמר אחד, מאמר מאוד מעניין. מאמר שני עוסק ב... אני אפילו לא יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל מדובר בציפור אמריקנית
מאוד נפוצה, נפוצה, היא נקראת קליף סוולו, אני חושב שזה אפרוני, ציפור קטנה, מאוד נפוצה, אני מניח שהמאזינים לתוכנית הזאת ודאי יתקנו, יוסיפו, יאשרו, אני סומך עליכם. ומה שמעניין כאן הוא שלציפור הזאת יש תכונה, היא בונה קינים מטיט שהיא נושאת במקורה ובונה את הקן בחריצות רבה ומדביקה אותו לסלעים הגבוהים. עכשיו, הופעת האדם כמובן יוצרת הרבה מאוד סלעים גבוהים לאפרוני הזה, מה הוא יודע? אז גשר ענקי תלוי, אז אתה בין החיבורים של הגשר למטה, אתה בונה לך קן, זה נחמד, או גורדי שחקים או מה שלא יהיה. וכאן מתחילה התנגשות עם האדם, וציפורים כאלה נקלעות למסלול של מכוניות, בעיקר מכוניות, בדרכים הראשיות הגדולות של ארצות הברית, הסואנות והסואנות פחות, ואז הציפורים נהרגות. באו מדענים והתחילו לעשות מעקב, הרי יש עניין של התיאוריה של דרווין, the survival of the fittest, זאת אומרת, השרידות של אלה שמתאימים את עצמם לתנאים, תנאי סביבה משתנה. ובאו וניסו לראות האם הקליף סוולו הזה במהלך השנים למד, נאמר, להיזהר ממכוניות, נעשה יותר חכם. התשובה היא, הגדולה היא כן. זאת אומרת, בספירות שעשו של ציפורים כאלה שנהרגו על הדרכים הראשיות, הסתבר שהמספר הולך ויורד כל הזמן. אבל הציפורים עצמן הולכות ומתרבות, מסגשגות, המין מסגשג. זאת אומרת שהוא למד להסתדר עם האדם. השאלה שנותרה ועדיין נמצאת במחלוקת היא זו. האם הציפור למדה, זאת אומרת נעשתה יותר חכמה, או שבאופן אבולוציוני, זאת אומרת, הציפורים שהן פחות מתאימות נהרגו בידי המכוניות, והציפורים היותר מתאימות שרדו. זאת שאלה וויכוח גדול. אז באים אלה שמאמינים בהתפתחות האבולוציונית, זאת אומרת, כבר בתקופתנו אנו, אנחנו רואים את ההתפתחות הזאת, זה מאוד מעניין, באים ואומרים, כן, זאת התפתחות אבולוציונית, איך אנחנו יודעים? כי מרבית הציפורים שנהרגו, יש להם כנפיים יותר ארוכות, מדובר במילימטרים אחדים, יותר ארוכות מהציפורים האחרות. כשיש לאותה ציפור כנפיים קצרות יותר, היא מסוגלת להמריא אנכית, זאת אומרת, לעוף אנכית, היא לא צריכה מרחב כדי לקבל ככה מסלול המראה. ההבדל הוא עצום, כי כשמגיעה אליך מכונית, אתה ממריא אנכית, אתה הופ, קופץ והמכונית לא פוגעת בך. אם יש לך כנפיים ארוכות, אז אתה נפגע, מפני שאתה צריך מסלול המראה. וההבדלים האלה הביאו לחיסולן של הציפורים עם הכנפיים הארוכות, ולסגסוגן של הציפורים עם הכנפיים הקצרות. כך טוענים האבולוציונים. העניין הזה הוא בעל חשיבות עצומה גם למין האנושי. האבולוציה, מה אומרת האבולוציה? כי הלא יש טענה היום שהדור של הילדים של היום, יש על זה מאמר מאוד גדול באחד העיתונים, באטלנטיק מנפלי, על הילדים, בני השנה שנתיים שמחזיקים מחשבים, מחשבים שבהם רק צריך to swipe, או לגעת באצבע, או להוליך את האצבע על האייפד, ואתה מקבל אוצרות של אינפורמציה. הנה, תסתכל מוישה, אתה רואה את הקטנה הזאת, היא בת שנה וחצי. היא כבר מחזיקה אייפד, והיא כבר לוחצת ומוליכה, והיא יודעת מה היא רוצה והכל, והטענה היא שבזכות המכשירים האלה, הדור הנוכחי כבר יותר חכם מאיתנו. אז זה לא תהליך אבולוציוני, זה לא תהליך של המנעה, זאת אומרת, שורדים אלה שמותאמים שהטבע מתאים אותם לתנאים החדשים, אלא תהליך של החכמה. הוויכוח הזה הוא לא ויכוח שיגמר מחר, אבל הוא מרתק. אז אם אני עם האטלנטיק מנפלי, אז נגמור גם את הסיפור הזה. יש לנו, אגב, לראות את הצילומים של הקטנים האלה עם מדובר מילדים שרק עכשיו סיימו את החיתולים. לראות אותם מחזיקים את האייפדים האלה, הנה תסתכלו, נורי, תראי. איזה חמודים אלה. יושבים האייפדים האלה ברצינות תהומית, ומוציאים מה שהם רוצים. הם יודעים איזה משחקים הם רוצים, יודעים ככה, מוזיקה. הרי הם מגיעים לגיל 4, הם כבר יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו איך להשתמש במכשירים האלה.
והם הולכים ומחכימים, אלא שהשאלה היא נשאלת, האם זה טוב להם או לא טוב להם בכלל. אז ארגון הרופאים האמריקניים, ארגון רופאי הילדים האמריקני, המליץ ב-1999 לא לתת לילדים עד גיל שנתיים להתקרב לטלוויזיה, כי זה לא טוב, צריך מגע, צריך אינטראקטיביות, צריך פעילות עם האמא, עם האבא, וכשאתה יושב מול הטלוויזיה, אתה לא עושה כלום, זה בא אליך, אתה פוגע בילדים האלה, פוגע בהתפתחות המוחית. כאן ישנה שאלה אחרת לגמרי, והארגון הרופאים, רופאי הילדים בארצות הברית, וגם אצלנו, יצטרך לתת עליו את הדעת, מפני שעם האייפד, זה לא ישיבה פסיבית מול המסך, זה אינטראקטיביות, הילד, הילדה, התינוק או התינוקת מפעילים את המסך, הם מקבלים ממנו את המידע שהם רוצים, אז לתת להם, לא לתת להם, כמה לתת להם, באיזה גיל לתת להם, זאת שאלה קשה מאוד, אבל בזה עוסק המאמר הראשי של האטלנטיק מנטלי, של החודש, כמובן שיש שם גם הרעיון עם המלך עבדאללה. אנחנו דיברנו על זה כבר בשבוע שעבר, אמרתי לכם הוא יגיע אליי, ואכן הוא הגיע אליי, הרעיון באמת נוגע ללב, אם אנחנו מדברים עליו, כי הוא אדם מאוד, מאוד נאור, הוא אדם מאוד בהיר שכל, הוא מבין בדיוק את מצבו, המלך עבדאללה, הוא מבין כמה שמצבו לא טוב, והוא מדבר על כך, הוא, על הילדים שלו, על המשפחה שלו, אוי ואבוי לכם, אם אתם תשתוללו על הכביש, לא תצייתו לחוקי התנועה, תצפצפו על כולם, אני לא אתן לכם לא מכוניות ולא כסף. הוא לא רוצה להיות, כותב העיתון, כמו הילדים של מובארק, שהוא הועיד להם את המשך השליטה במצרים, והם הוליכו אותו לאן שהוליכו. זה סיפור נוסף. מה עוד יש לנו? ניוזוויק. ניוזוויק. אמרנו שהוא עבר מן העולם, אבל לא, המהדורה האירופאית ממשיכה עדיין להיות איתנו. וכמה דברים ששוב, מרחיקים אותנו מהפוליטיקה, מרחיקים. חשיבה גדולה. תראו, נעשה בהמשך למאמר הנפלא הזה באטלנטיק מנטלי, הילדים והמחשבים. עשו ניסיון בניו דלהי, ניסיון מדהים. מה עשו? יש שם אזורי עוני like you wouldn't believe, איומים ונוראים. יש כמובן אזורים עשירים והכל, אבל הכיתוב בחברה הערבית הוא מזעזע. ובא מומחי מחשבים, בא ולקח על הגבול, בתוך שכונת העוני, שם על הגבול, בתוך קיר גומחה כזאת, כמו כספומט, עם גגון קטן, הוא התקין מחשב לילדים של שכונות העוני. תקשיבו טוב, בגובה שלהם, לא צריך... והניח למכשיר, ואמר, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. תבואו בלילה עם פטיש, תרסקו אותו. שום דבר, לא ריסקו ולא פגעו לרעה, וילדים התחילו לשבת עם המכשיר, לעמוד עם המכשיר, לשחק איתו, לקבל תשובות בחזרה. אף אחד לא הדריך אותם, והם למדו לבד, לבד את סודות המחשב, איך ניגשים אליו, איך פותחים אותו, איך מקבלים תשובות, שיפרו את האנגלית. זה ילדים שלא זוכים לראות בית ספר. מדובר על שכונות עוני, זה ילדים שהולכים לישון רעבים בלילה. והתוצאות היו כל כך מדהימות, מספר לנו ניוזוויק, זה בעמוד 8. שעכשיו הם באים ואומרים, בואו נתקין מכשירים כאלה, מחשבים כאלה, בשכונות העוני, בכל מקום שיש לנו קצת כסף, במקומות ציבוריים, שזה יהיה מוגנים, ניתן לילדים להתקרב לשם. המבוגרים, גם בשכונות העוני, יש להם מצפון, הם יודעים. זה של הילדים, אז עוזבים את זה, לא גונבים את זה ולא שוברים את זה, והילדים משחקים עם זה, והילדים לומדים עם זה, תנו להם מינימום של הדרכה. זה הרבה יותר טוב מה שלא ללכת לבית ספר ולא לעשות כלום. תראו מה זה. וסיפור אחר על מדען, שמדען אקלים, ג'ון לת'אם, שיש לו רעיון, הלו, מזג האוויר הולך ונעשה יותר ויותר גרוע. עיקרו של דבר משטחי המים הגדולים, זאת אומרת האוקיינוס האטלנטי מכאן, והאוקיינוס השקט מכאן, שמשטחי המים שלו עצומים הרבה יותר, עם האוקיינוס ההודי וכן הלאה. אז המשטחים האלה יוצרים את סופות ההוריקן. באטלנטי זה נקרא הוריקן, בשקט זה נקרא
טייפון, באוקיינוס ההודי זה נקרא ציקלון, זה אותו דבר, זה יחד עם תנועת סיבוב כדור הארץ, לפעמים זה הולך בכיוון הפוך, בדרך כלל עם תנועת סיבוב כדור הארץ כמו רוגטקה, זה אוסף את הטמפרטורות החמות מהשכבה העליונה של המים, ומתחיל בתנועה סיבובית, ואז זה מסתער אל החוף, ומתפרק על החופים בעוצמה, בהוריקן דרגה 5, מחריבה בתים. זה דבר שלא נתפס בכלל. אז איך אנחנו מונעים את זה? והמדען הזה, ג'ון לת'ם, מציע שברגע שמתהווים עם הלוויינים, אנחנו רואים את הכל, איך סערת ההוריקן הזאת מתחילה להתהוות, לרסס מלמעלה רסיסי מי ים, באופן כזה שהצד הבוהק, יש טכניקה לעשות את זה, יהיה כלפי השמש. ברגע שהצד הבוהק של אותם מיליארדי רסיסי מים יהיה כלפי השמש, זה יצנן את הטמפרטורה מעל האזור שבו נאסף ההוריקן וצובר כוח. ואז באופן הזה אפשר יהיה להחליש את ההוריקן או את הטייפון לגמרי. זה לא יהיה זול, אבל הוא טוען שיש לזה סיכוי. ואז בטכניקה הזאת נוכל למנוע סערות הוריקן וטייפון עד לאותו רגע שמשפחת האדם תמצא אלטרנטיבה לדלקים הפוסיליים, הדלקים המחצביים, זאת אומרת נפט, פחם וגז, שכולם מזהמים ומזהמים כעוגן. אגב, במאמר מוסגר מאחד העיתונים נאמר שחברת של עם חברת שברון הולכות עכשיו לקדוח נפט בשטלנד. שטלנד זה איים לא רחוקים מסקוטלנד, והם טוענים שיש שם מאגרי נפט עצומים. מה זה מאגרי נפט עצומים? יש שדה אחד שהם משוכנעים שיש בו פוטנציאל של 9 מיליארד חביות נפט. 9 מיליארד נשמע עצום, זה גם הרבה כסף. אבל כמה זה 9 מיליארד? אז אני אגיד לכם. משפחת האדם צורכת היום 90 מיליון חביות נפט ביממה. זאת אומרת, כל השדה הענקי הזה יכול לספק את דרישת משפחת האדם על פני כדור הארץ ל-100 ימים. זה נגמר. תארו לעצמכם. עתודות הנפט, אגב, של הים הצפוני כבר הולכות ומדלדלות. סיפור נוסף, יש לנו כאן את הסדרה המעניינת הזאת של דר שפיגל, גשיכטה. גשיכטה בגרמנית היא היסטוריה. והבאתי לכם לפני שבועיים, אני חושב, את החוברת הזאת שעוסקת באנגליה. In England, the Welt regiert, כשאנגליה משלה בעולם. חוברת גדולה, 150 עמודים על האימפריה הבריטית. כאן הם מביאים לנו חוברת שנקראת Die Germanen, הגרמנים, השבטים הגרמנים. הם לא הולכים רחוק, זאת אומרת, הם לא מתקרבים לימינו אלה, הם נמנעים מזה, הם מגיעים רק, נאמר, עד לתקופת מסעי הצלב, לא הרבה מעבר לזה, ואז הם גם לא צריכים להתמודד עם, לא עם בעיית היהודים ולא עם התקופה הנאצית, אני מניח, אבל אולי תגיע גם החוברת הבאה, ואז אני אספר לכם עליה. מכל מקום זה עשוי להפליא עם ציורים ודיאגרמות ומאמרים משכילים, חוברת שמחזיקה, יש בה 144 עמודים, קוריאה הגרמנית שביניכם בוודאי ימצאו כאן שפעים. סיפור אחר מביא אותנו לסיינטיפיק אמריקן. כמה זמן עוד יש לי, מוישה? עוד דקה, לא יותר מדקה. טוב. נו, אז מאמר אחד מתוך סיינטיפיק אמריקן, החוברת האחרונה, שעוסקת בנוטרינוס, לא בנוטרינוס נעסוק, אלא במטוסים ללא טייס, דרונס. אז אנחנו יודעים שמתנהלת מלחמה עקובה מדם באפגניסטן, במקומות חושך אחרים, ארצות הברית תוקפת את אויביה והורגת עם הדרונז האלה אלפים. אבל המאמר לא בזה עוסק, אלא בכך שהדרונז, המטוסים ללא טייס, המלטים האלה נכנסים יותר ויותר ויותר לשוק האזרחי. ועכשיו הממשלה יכולה, קודם כל שיטור של תנועה, אחר כך סקירת קרקע. אתם יודעים, ועדות בניין ערים שולחות מטוסים מכל מיני גדלים לראות אם יש הפרת חוקי תנועה, חוקי בנייה. כל דבר ודבר ודבר, והקונגרס האמריקני כבר הורה
לפדרל אביישן אדמיניסטריישן, שעד 2015, שזה עוד שנתיים, הוא ייתן קוד של חוקים מה מותר ומה אסור במטוסים ללא טייס, מפני שהם באים מגדלים של עד מטוס ללא טייס בגודל של בואינג, והקטנים ביותר הם בגודל של זבובים שנכנסים דרך החלון, מצלמים ורואים כל דבר שאתה עושה. אז איפה הפרטיות? אני לא מדבר על הפרטיות שלנו מבחינת האמריקנים, אני מדבר על הפרטיות של האזרח האמריקני, והם מאוד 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 רגישים לנושא הזה. והשעון רגיש לזמן, אני מניח, לא? אז אנחנו ניפרד. נגיד תודה לנורית אופיר, המפיקה של המשדר הזה. נגיד תודה למשה ספוז'ניקוב, הוא נתב השידור שלנו. היינו כאן היום במקום היומן, יומן השבוע, תוכנית של שעתיים שבה עירבנו גם ענייני מדע וגם עניינים אחרים בחדשות בינלאומיות, עדכניות, עד כמה שאפשר. נשוב, אני אשוב ויהיה איתכם בשבוע הבא, מיד אחרי חדשות השעה 9 לשעה 1 בלבד, ובינתיים שבת שלום, מועדים לשמחה, ולקראת השביעי של פסח גם חג שמח. שלום שלום.